קוואמי, היי! היי, מה העניינים, בן אדם? בוא'נה, הרדיו החדש שלך זה הקצה באינטרנט, אדיר. כן, אתה אוהב? כן, רדיו באינטרנט, מגניב. תודה כן, רבה. אחלה. הכל טוב? כן, הכל. תשמע, רציתי, עד שאני כבר רואה אותך, אני מתרגש, רציתי להזמין אותך, יש לי הופעה חגיגית לצאת האלבום שלי בתמונה, 25 לשביעי, אתה יודע, הופעה בכורה חגיגית. מגניב. אולי תבוא להתארח? אז תבוא להתארח, נעשה קצת, אתה יודע, רוק אנד רול, יהיה מגניב. מה אתה אומר? כן, לא נראה לי. למה? מה? יהיה אדיר, תבוא. אתה יודע, אני מתארח כל כך הרבה, מתארחים אצלי, אני מתארח אצלם, אני מתארחה שם, אני התארחתי פה, זה חבל, אני אסחר. אבל אייס, בהצלחה. אם תתחרט, אתה יודע, אני אשמור לך סלוט פשוט או משהו? בטוח? יש לך את הטלפון שלי? יש לי, אם אני אתחרט, תתקשר אליי. מדהים. ביי, קוואמי, ביי. היי, נועם רותם. איזה יופי לראות אותך. מה קורה? בואנה, התקליט הזה שלך, ברזיל ואבנים, אדיר, ממש. ברזל. גם לי יש תקליט חדש. וואלה. כן. תופף? לא, אני ממש שר, זה שירים שכתב. האמת שיש לנו הופעה חגיגית בתמונה. אולי תבוא להתארח בהופעה. וואלה? כן, יהיה אדיר, תבוא, יהיה כיף, יהיה רוק אנד רול. יש לי תור. יש לך תור ב-25 וזה... למה? לשיננית. יש לך תור לשיננית ב-25 לשביעי, ב-10 בלילה. שיננית לילה. שיננית לילה. יפה, טוב, אבל אתה יודע, תמיד יש ביטולים. אם מתבטל, אתה חייב להודיע לי. לא מתבטל. סבבה, טוב. סבבה. ניסינו, אתה יודע, אתה עדיין... חבל. אתה לא חייב להתארח, אתה יכול סתם עכשיו לבוא רק לראות את ההופעה, אתה יודע. בשיננית. בשיננית. חבל. בסדר, נועם, עדיין נחמד לראות אותך. תודה רבה, ואתה יודע, אם יתבטל, אתה יודע... ברזיל ואבנים. ברזיל. כפיר בסון, וואו, מה העניינים, בן אדם? היי, מה קורה? הרבה זמן, כן. מה זה ההופעה של הגן האנוכי, האיחוד ב-2006, מדהים. כן. מה שלומך? בסדר. כן? כן, נראה לי. כן, טוב. מה איתך? נראה לי. האמת שיש לי הופעת בכורה חגיגית בתמונה ב-25 לשביעי, אולי תבוא להתארח. זה אדיר, נעשה איזה שיר של הגן האנוכי, איזה רדיו טיים, משהו. עזוב, נו מה, איזה גן האנוכי? הגן האנוכי נגמר. די. נגמר. בסדר, אבל אתה יודע, תבוא לשיר. התגברתי, המשכתי הלאה עם החיים שלי, יש לי אישה, ילדה. רן, תתבגר. יאללה, ביי. ביי, כפיר. אבל אפשר לעשות איחוד אולי של הגן האנוכי או משהו, תדבר איתי. מה וואו, די ננוצ'קה, אין גלידה. הלו? רן? כן. היי, מדברת רננה רז. היי. שמעתי שיש לך הופעה ב-25 ביולי. נכון. וחשבתי אולי במקרה אני אוכל להתארח? מה, באמת? לא. נראה לך? לה גם כן את, לכי תתקלפי את וכל הזמרים האלה, כס עמק. ממש. רק אני אתארח בהופעה של רן לוי. רן לוי תקלק, זמר.